אחרי שנים של עשייה מוזיקלית, החלטתי לצאת למסע בעקבות מוזיקת השוליים הישראלית. הגיע הזמן לחשוף את סצנת האינדיה העשירה שרוכשת כבר שנים מתחת לפני השטח. מה זה לדעתכם מוזיקת שוליים? המוזיקה היא פחות תקשורתית, כי אנחנו לא מנגנים מוזיקת מיינסטרים ישראלית סלש מזרחית סלש בעברית. אנשים בארץ לא מספיק מכירים את מגוון המוזיקה המקורית שנוצרת פה. אינדי זה בעצם, מה זה אומר? זה אומר אינדיפנדנט. פשוט עושים את זה לבד, קובעים הופעות ונוסעים. זה הכי רוקנרול שיש. חשבנו לבדוק מה יקרה אם נפגיש את המוזיקאים עם קהל שמעולם לא שמע עליהם. תגידי, אתה איזה מוזיקה אוהב לשמוע? כל מיני טרקים, זה אופרלב. טרנסים אתה אוהב? כן. מה דעתך על מוזיקת רוק? לא מתחבר. שלום לכל באי שוק פתח תקווה. אנחנו רוצים להציג בפניכם כאן את הלהקה המכובדת, בילי אנד דה פירם. קבלו אותם במחיאות כפיים.